מיכאל, במה אתה משחק? מה זה? איך קוראים למכשיר הזה? מה אתה משחק? איזה אייפוד זה? טאץ'. תגיד, איך קוראים לזה? אייפוד? מה אתה רואה באייפוד? חיות מהדרים. חיות. חיות? איזה חיות יש שם? איזה חיות יש? של מי האייפוד טאץ'? חיה. של ליה, והיא מרשה לך? היא אמרה לי. אז למה אתה משחק? אני לא רוצה את זה. זה רק שלי. זה של ליה או שלך? שלי, תגיד את זה שלה. להגיד שזה שלה? טוב. ומה, אתה סיימת לשחק? או שאתה עוד נוגע? אוקיי. לא לגלות לה? ולא גדול לך. אולי ניקח בבו, נלך לישון? אני טוב. אתה בא איתי לישון? כן.